נסכם בקצרה מה שדיברנו שבוע שעבר ונמשיך בנושא. יש שאלה, מדוע חכמים תקנו יומיים ראש השנה? אנחנו רואים שזה לא התקנה של יום טוב שני של גלויות, כיוון שזה גם יש הרבה הבדלים בהלכה, אבל ההבדל הבולט שגם בארץ ישראל עושים את היום, שני ימים של ראש השנה, וכאן אנחנו רואים שזו תקנה אחרת. שבוע שעבר דיברנו על זה שיש לכאורה יש מחלוקת מה הטעם שתקנו את היומיים. בגמרא במסכת ראש השנה כתוב שפעם אחת היה מצב שנקרא קלקלו הלוויים בשיעו. מה הכוונה קלקלו הלוויים בשיעו? בתקופת בית המקדש היו מקדשים את החודש לפי עדים, זה נקרא לקדש על פי הראייה, והעדים הגיעו קצת מאוחר אחרי חצות היום, ואז הלוויים במקום להגיד שיר של ראש השנה אמרו שיר של יום חול. כדי שלא יקרה יותר מצב כזה תקנו לכל מקרה יומיים ראש השנה. זה בפשטות הטעם על פי הגמרא, שמה יקלקלו הלוויים בשיר. על זה שבוע שעבר אמרנו שלכאורה זה קצת קשה, הטעם הזה זה קשה. מדוע? כיוון שכל המקרה הזה קרה פעם אחת כל זמן בית המקדש השני. פעם אחת, התוספות כותבים שפעם אחת קרה שהלוויים קלקלו בשיר. אז בגלל שבמשך 420 שנה פעם אחת קרה שהלוויים אמרו שיר של יום חול במקום שיר של יום טוב, כי בבית המקדש הם היו אומרים עם ניגונים, מזמורים מיוחדים שהיה לכל יום ויום וגם לימים טובים. אז פעם אחת, בגלל שהעדים הגיעו מאוחר מדי, ובאמת קידשו את היום, עשו אותו לראש השנה, אבל הלוויים כבר הספיקו להגיד שיר של יום, הם אמרו שיר של יום חול. אז בגלל שהלוויים קלקלו, תקנו שכל השנים, כל הדורות, כל עם ישראל, יעשו פעמיים ראש השנה, כדי שלא יקרה מצב שיקלקלו הלוויים בשיר. לכאורה זה קשה, בגלל טעות אחת שקרתה, והטעות הייתה שאמרו שיר של יום חול במקום שיר של יום טוב. זו הייתה הטעות. על זה תקנו לנו לכל הדורות ראש השנה. הקושייה הזאת היא עוד יותר מחריפה, ניתנת עוד יותר קשה, שבאמת אחרי חורבן בית המקדש אנחנו גם לא מקדשים על פי הראייה. זאת אומרת, אין היום אפשרות בכלל שיקרה הבלבול הזה. כל זה היה בזמן בית המקדש, היו באים עדים ורק אז היו מקדשים את החודש, רק על פי שתי עדים. אבל אחרי חורבן בית המקדש תקנו כבר לכל הדורות את הימים טובים, מכיוון שלא מקדשים על פי הראייה. היה אחד החכמים, הלל נשיאה, הוא נקרא, והוא קידש לנו למעשה את כל הזמנים לכל הדורות עד ביאת משיח צדקנו. אז זאת אומרת שהמצב הזה בכלל לא יכול לקרות. עוד יותר קשה, אז אם כך, על מה ולמה תקנו בעצם יומיים ראש השנה. אם כל הטעם זה, שמה יקלקלו הלווים בשיר, א' הם לא יכולים לקלקל. וב' זה כבר, גם שהיה המציאות הזאת, זה קרה פעם אחת במשך 420 שנה. אז הם מתקנים תקנה שכל עם ישראל, כל הדורות, ישמרו יומיים ראש השנה. זה באמת קשה. אבל על כל פנים, זה הגמרא אומרת. את הטעם הזה, שמה יקלקלו הלווים בשיר, זה מה שהגמרא אומרת, לכן תקנו יומיים ראש השנה. ובאמת, שבוע שעבר הזכרנו שבזוהר הקדוש כתוב טעם אחר לגמרי. הזוהר הקדוש אומר שבאמת יש שתי בתי דין, הכוונה שני מהלכים בדין, דין הקשיא ודין הרפיא. וכדי שיש אפשרות גם לדין הקשיא, גם לדין הרפיא, חילקו חכמים את ראש השנה ליומיים. יום הראשון של ראש השנה זה דין הקשיא, היום השני של ראש השנה זה דין הרפיא. ולכן תקנו, כדי שיהיה יום אחד של דין הקשיא ויום אחד של דין הרפיא, לכן תקנו תקנה של יומיים ראש השנה. לכאורה, בפשטות, משמע מדברי הזוהר הקדוש, שבין הטעם של הזוהר לבין הטעם של הגמרא, לכאורה אין שום קשר בין שני הטעמים. אבל אנחנו צריכים לדעת כלל, ויסוד מאוד גדול. אף על פי שבגמרא יש טעמים על פי הפשט, בטעמים על פי הפשט יש סודות מאוד גדולים. ותמיד, כשנעמיק בדבר, אנחנו נראה שהטעמים על פי הפשט והטעמים על פי הסוד זה בעצם אותם טעמים. זה שתי דרכים לגלות לנו בעצם את המהלך הרוחני של החגים, במקרה של חגים או במקרה של מצוות אחרות. עכשיו נתבונן קצת מה זה הטעם של הזוהר. שבוע שעבר דיברנו על זה.
אמרנו שהעומק, עומק דברי הזוהר, אמרנו את זה על פי דברי הרב דסלר בספר מכתב מאליהו, זה למעשה חידוש שלו, המהלך הזה, מה שהוא מסביר מה זה דין הקשה ודין הרפיה. אז אומר, הרב דסלר כותב שם היסוד, יסוד של מעשה של כל התורה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, והוא ברא את העולם בשביל זה, שכל יהודי יעבוד על על המידות ועל התאוות הפנימיות והדקות שבתוך הנפש. מה שכתוב בעשרת הדיברות לא תרצח, דיברנו על זה שבוע שעבר, אין הכוונה רק שאדם לא ילך להרוג אחד את השני. ולא תגנוב, אין הכוונה רק שלא נגנוב אחד מהשני. בשביל זה לא צריך להיות מתן תורה. הקדוש ברוך הוא לא צריך לעשות התגלות אלוקית כל כך גדולה בשביל שלהגיד לנו שלא, שאסור לרצוח ואסור לגנוב. מדוע לא? אנחנו רואים ראיה, גם הגויים. הגויים בשכלם, הם כותבים בספר החוקים שלהם שאסור לרצוח ואסור לגנוב ואסור לנוף. הרבה פעמים הם מחמירים יותר מאיתנו, הם שם הורגים, הם מחמירים מאוד בדבר הזה. אז השאלה היא באמת, אם כך, מדוע הקדוש ברוך הוא היה צריך לעשות התגלות אלוקית כדי להגיד לנו לא תרצח, לא תגנוב? שבוע שעבר דיברנו על זה, שלא תרצח ולא תגנוב שכתוב בעשרת הדיברות זה לא מה שכתוב אצל הגויים. זה עניין אחר לגמרי. זה עניין הרבה יותר עמוק ובפנימיות. נכון שוודאי שלא תרצח ולא תגנוב כולל גם את המעשה, לא לרצוח ולא לגנוב. ודאי שזה כולל את זה. אבל התורה, הקדוש ברוך הוא בעצם מצווה עלינו על דבר הרבה יותר עמוק. לעקור את השורשים של הרצח ושל הגניבה ושל לא תחמוד ולא תנף, לעקור את זה מתוך הנפש. זה גוי לא יכול להבין בכלל. גוי, אפשר להגיד לגויים, אסור לרצוח, אסור לגנוב. מי שירצח, מי שיגנב, יענש על זה בצורה הכי קשה. אבל להגיד לגוי, תעקור מתוך הלב שלך, מתוך הנפש שלך, את השורשים של הרציחה. מה זה השורשים של הרציחה? כעס, הקפדה, קנאה. אדם מהמידות האלה, בסופו של דבר, זה מתפתח, וזה יכול להגיע גם לרציחה. ואדם חומד דברים, ממון וכן הלאה, יכול להגיע למצב של גניבה. אבל בוודאי, בוודאי, גויים לא יכולים. תגיד לגוי, אל תשמור את העיניים ותחשוב, ותשמור את המחשבה בענייני קדושה, בעניין של התאווה הידועה. גוי, תגיד לו, תשמור את המחשבה או תשמור את העיניים, הוא בכלל לא יבין על מה אתה מדבר. מה, הוא לא מבין שום דבר, הוא לא מבין שיש בזה בכלל בעיה. נהפוך הוא, מצד הגוי זה כמעט מצווה מדאורייתא שלו. מה, לא לשמור את העיניים ולחשוב מחשבות של תאווה. הם לא יכולים להבין מה שהם לא יכולים להשיג, את העבודה הפנימית שיש בדבר הזה, שזה תיקון המידות, תיקון התאוות בתוך הלב שלנו. גויים לא יכולים להבין את המושג הזה. לכן מה שהתורה מצווה עלינו זה עניין אחר לגמרי מה שכתוב בספרי הגויים. בספרי הגויים זה תקנה חברתית. החברה, המדינה, עם, לא יכולים להתנהל אם אין שופטים ושוטרים וחוקים שאסור לרצור ואסור לגנוב ואסור לחמוד וכן הלאה. זה הם מבינים, חוכמה בגויים תאמין, את זה הם יכולים להבין. תגיד לגוי, תעקור מתוכך את כל הכעס ואת כל ההקפדה, גוי אפילו אין לו מושג בהבנה של הדבר הזה, הוא לא יכול להבין בכלל את הדבר הזה. אבל זה כל בריאת העולם, כל הבריאה של בריאת העולם ומתן תורה, שהקדוש ברוך הוא הוריד אותנו לעולם, הוריד אותנו למלחמה, שיש לנו נשמה אלוקית, יש לנו נפש בהמית. הנפש בהמית כועסת, מקפידה, עצובה, הנפש הבהמית חומדת, הנפש הבהמית מתאווה, יש לה את כל הדמיונות יש בתוך הנפש הבהמית. למעשה, מה תכלית בריאת העולם ומתן תורה? שהקדוש ברוך הוא אומר לנו על ידי התורה והצדיקים שאנחנו יכולים לעקור את המידות האלה, אנחנו יכולים להתגבר ולעקור את המידות האלה. גוי ודאי לא מאמין בזה, ואנחנו אומרים, הלוואי שאנחנו נאמין בזה, הלוואי שאנחנו נאמין שבאמת אנחנו יכולים לעקור את זה מתוכנו. זה צריך להתקרב מאוד מאוד לצדיקים, לרבנו, לנסוע בראש השנה לרבנו כדי להאמין שבאמת צריך להתפלל בציון של רבנו. בציון של רבנו צריך להתפלל, רבנו, אני רוצה שתעקור את זה כל זה, תעזור לי להוציא את כל זה מתוכי. אבל לפני שאתה מוציא את כל זה מתוכי, תעזור לי להאמין שבאמת אפשר להוציא את זה מתוכי. כי אדם כבר לא מאמין שהוא יכול באמת להתגבר על כל התאוות ועל כל המידות. לכן, בעצם, כל עניין בריאת העולם וכל העניין של מתן תורה, זה לתת לנו את הכלים, לתת לנו את הדרך, איך כל יהודי יכול לעקור את כל המידות וכל התאוות המיותרות מתוך נפשו. וזה התכלית. לכן בראש השנה, כשדנים אותנו בראש השנה, דנים אותנו על מה שתכלית הבריאה, תכלית מתן תורה. לכן
הזוהר אומר, היום הראשון זה דין הקשיא, זה דין קשה. למה זה דין קשה? כי ביום הראשון דנים את האדם גם על המחשבות שלו, לא על המעשים שלו. על המעשים זה בוודאי שכן, אבל הדין הקשיא זה דין של צדיקים, צדיקים מאוד גדולים. ביום הראשון, בדין של היום הראשון, אדם צריך לעמוד בניסיון, לעמוד בדין שהוא מסר את הנפש על שמירת עיניים, הוא מסר את הנפש על דקות של המחשבה. הקפדה, כעס, ביום הראשון, הקפדה וכעס, לפי הדין של היום הראשון, אדם דנים את האדם על זה. לכן אומר הזוהר הקדוש, מי יכול לעמוד בכזה דין? צדיקים מאוד גדולים, ודאי שכן. רוב עם ישראל, ודאי שלא יכולים לעמוד בדין כזה. אם היה לנו רק את היום הראשון, אומר הזוהר הקדוש, מי היה יכול לעמוד בדין? זה 95% מעם ישראל לא עומדים בדין הזה. בוודאי לא בדורות שלנו. אמרנו שהניסיונות הם כל כך קשים, אם יתחילו לדון אותנו על מחשבה של הקפדה, והוא רק אומר חפר אבון. אם רק היו דנים אותנו על הדבר הזה. לכן, אומר הזוהר הקדוש, התקנה של היום השני זה, חכמים תקנו שהם ראו את הגלויות, הם ראו איזה גלות אנחנו יוצאים, זה היה אחרי חורבן בית המקדש השני, לפני 1950 שנה, הם ראו את הגלות הגדולה, לכן הם תקנו עוד יום אחד, שיהיה לנו דין, איזה מהלך במשפט שאנחנו יכולים לעמוד בדין, וזה הדין הרפיה, זה היום השני. וזה, יש כמה פירושים, מן הסתם בכל אחד, אמת, לפי עניינו, כל אחד אמת, כמה פירושים בעצם מה זה הדין הרפיה? מה הכוונה הדין הרפיה? הדין הקשיא אמרנו, זה דנים את האדם על מה שקורה בתוכו, בדקויות הנפש. אם אדם יש לו תאוות, אם אדם לא נלחם במסירות נפש מספיק כנגד המידות הלא טובות, ביום הראשון אי אפשר לעמוד בדין הזה. ולכן חכמים ראו את זה, תקנו לנו את היום השני. אבל מה הם תקנו למעשה? השאלה, מה הייתה התקנה של של חכמים, של חז"ל, שתקנו לנו את היום השני שהוא דין הרפיה. יש, כמו שאמרנו, יש כמה פירושים. הרב דסר אומר חידוש עצום ונורא מאוד, וזה פה עושה שלום, על זה נאמר, עושה שלום במרומיו. זה לעשות שלום בין העולם הליטאי לברסלב. פה הרב דסר עשה את השלום הכי גדול, כי מה זה עושה? הוא עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עם ישראל. כלומר, קודם כל צריכים לעשות שלום בשמיים. שלום בשמיים זה בין הצדיקים, זה התורות של הצדיקים, שיש שלום ביניהם למטה, זה ממשיך שלום למטה. אז הרב דסלר למעשה עשה שלום גדול מאוד. אומר הרב דסלר, כמו שהזכרנו זה שבוע שעבר, אומר, כל מה שדנים את האדם ביום השני של ראש השנה זה רק על דבר אחד, כמה הוא זוכה להתבטל לצדיק האמיתי. ככה אומר, אין לאדם, הלשון של הרב דסלר, אין לאדם זכות קיום, אלא אם כן הוא מתבטל לצדיק האמיתי. אז זה למעשה הדין הרפיה, זה הדין של היום השני. ואז להתבטל לצדיק אדם יכול, זה אנחנו כן יכולים. על כל פנים נשתדל, לרצות, להתבטל לצדיק, דיברנו על זה שהכוונה, משתדל ללמוד את התורה, לקיים את העצות של הצדיק, בפרט את העצות המרכזיות, שזה הנסיעה בראש השנה, וההתבודדות, וכן הלאה. ברגע שאנחנו עושים את שלנו, אז למעשה בזה, על זה דנים אותנו. הרב דסר אומר בלשון הזאתי, אומר, כל הדין של היום השני, דין הרפי הזה, אם יש לאדם זכות לשמש את הצדיק האמיתי. לשמש את הצדיק האמיתי, רבי נתן אומר, הכוונה לקיים את העצות שלו. זה נקרא לשמש אותו. להפיץ את התורה שלו, לחזק, וכן הלאה. אז כל הדין הרפיה, המהלך של הרב דסר, דין הרפיה למעשה זה כמה אדם זוכה להתבטל לצדיק האמיתי. ברגע שאדם זוכה להתבטל לצדיק האמיתי, יש לו, הוא זכאי בדין. שאלנו, שבוע שעבר שאלנו שאלה, הרי בעצם, לכאורה, יש משהו קשה בתירוץ הזה של הרב דסר, יש קושי על התירוץ שלו. הרי כל תכלית בריאת העולם, כל התכלית של מתן תורה זה, שכל יהודי יעבוד על המידות שלו ויתקן את עצמו, ולכן ממילא חייב להיות הדין של היום הראשון, כי כל הדין של היום הראשון שהוא דין הקשיא, שהוא בעצם דנים את האדם על הדקות של המידות שלו, זה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אז מה הועילו חכמים בתקנתם אם תקנו לנו עכשיו להתבטל לצדיק? אבל לכאורה התכלית של בריאת העולם אנחנו מפסידים בזה, כי תכלית בריאת העולם זה היום הראשון, לעמוד בדין הקשיא, הכוונה שנזכה לתקן את המידות שלנו עד שורשם. כל המושג של העולם הבא זה
שאדם זוכה לעולם הבא זה כמה שאדם זוכה לתקן את המידות שלו, כמה שאדם זוכה לתקן את המידות, לצאת מתאוות מיותרות, על זה אדם זוכה. אז אם תקנו לנו להתבטל לצדיק, מה זה מועיל בעצם איך אנחנו מקיימים את תכלית בריאת העולם, שזה נתקן את עצמנו? זה, לכאורה זה קושייה על דברי הרב דסלר. אז אמרנו, בשבוע שעבר דיברנו על זה, ואמרנו שבעומק הדבר, בעומק הדבר יש פה יסוד מאוד גדול. על ידי ההתבטלות לצדיק, כמה שנזכה להתבטל לצדיק, על ידי זה נזכה להגיע לעבודה של היום הראשון. פירוש הדבר, שכשאדם זוכה להתבטל לצדיק, יש בזה סוד גדול מאוד. רבנו אומר בתורה, אומר את זה בכמה תורות, אבל בתורה, בחלק ראשון, זה נקרא אשרי העם יודעי תרועה. אז רבנו שם אומר, ככל שאדם זוכה להתבטל על הצדיק, מעלה את האדם למקום אחר לגמרי. פירוש הדבר, שהתבטלות לצדיק זה לא רק איזה משמעות חיצונית. ברגע שאדם, לדעת שהצדיק זה בעצם השליח של הקדוש ברוך הוא. הוא נברא כמונו הצדיק, אבל הוא נברא, אומר רבנו הרי כזה, שהוא ממוצע. הצדיק בספר עץ חיים שרמם ב', שם רבנו הרי, טוב שבמזל שהוא כותב את זה, כי אם היו כותב את זה בברסלב, היו מנדים אותנו, כל הבתי דין היו אומרים שאנחנו כופרים, אבל רבנו הרי כותב בשרמם ב', ממש בלשון הזאת מפורש, אומר הצדיק ממוצע בין בורא לנברא. צריך לדעת, מה זה ממוצע בין בורא לנברא? חס ושלום, לא לחשוב, הצדיק הוא נברא כמו כל הנבראים. הצדיק הוא נברא. רק מחמת שהוא זיקח את עצמו כל כך, הוא רק זיקח את עצמו, עד שהוא הפך להיות הגילוי של הקדוש ברוך הוא בבריאה. יש בורא ויש נברא. והצדיק הוא נברא, הצדיק הוא נברא והוא לא בורא, חלילה. אבל הקדוש ברוך הוא, על זה שהצדיק כל כך זיקח את עצמו, כל כך תיקן את מידותיו והתרחק מכל תאוות העולם הזה עד שהוא הופך להיות המציאות של הפרוג'קטור שמגלה את האור האלוקי בעולם. זה הכוונה שהצדיק הוא ממוצע בין בורא לנברא. בגלל שהוא הגיע למדרגה כזאת, הוא יכול עכשיו להאיר לנו בעצם, להאיר לנו אור. זה לא רק שעכשיו אנחנו לומדים את התורה של הצדיק, אז על ידי זה אנחנו מקבלים דעת, מבינים קצת עצות מה לעשות בעבודת השם, שגם זה נכון וגם זה חשוב. אבל אומר רבנו הארי הקדוש, ורבנו בתורה י' ג' באשרי העם יודעי תרועה, אז גם רבנו הארי וגם רבנו אומרים, הצדיק מתעבר באדם, כפי האדם מתקרב אל הצדיק, הנשמה של הצדיק מתעברת באדם. ומה זה העניין של הסוד של העיבור? מה זה נקרא סוד העיבור? נכון שיש בזה סודות גדולים מאוד, מה הכוונה עיבור של נשמות צדיקים בנו, ואנחנו לא מבינים בסודות, אנחנו לא מבינים הדברים. אבל אומר רבנו הארי הקדוש, הנשמה של הצדיק מאירה בנו. האור שאנחנו מקבלים מהנשמה של הצדיק נותנת לנו כוחות נפשיים וכוחות רוחניים יותר ממידתנו. היום אדם אומר, אני יודע, אני לא יכול להתגבר עליהם, יש לי הרגלים עם היצר הרע שאני לא יכול להתגבר עליהם. השאלה, נשאל, הוא צודק, הוא יודע, הוא צודק. הוא ניסה 10 שנים אחרונות לא לכעוס בשום מצב. לפני 10 שנים הוא שמע שיחה שמידת הכעס זה מידה לא טובה. 10 שנים הוא מנסה לעבוד על זה, 10 שנים הוא נכשל בזה. אז הוא צודק, הוא לא יכול להתגבר על זה. הנה, רואים שהוא לא יכול להתגבר על זה. הוא אומר, יש לי קבלות, יש לי ראיות על זה שאני לא יכול להתגבר על זה. צודק, אין לו כוחות נפשיים. זה שאנחנו אמרנו הוא, אנחנו יכולים גם להגיד אנחנו. לא, אין לנו כוחות נפשיים להתגבר כל אחד. לפי עניינו ומקומו ותיקונו, יש דברים שאדם לא יכול להתגבר עליהם. אומר רבנו הארי הקדוש, באמת זה אמת, אדם לא יכול להתגבר. אבל ברגע שאדם זוכה להתבטל ולהתקרב לצדיק, צריך לדעת, הצדיק מאיר בו כוחות חדשים לגמרי שלא ממהות האדם. לכן, על זה אנחנו סומכים, כי אנחנו באמת מצד עצמנו באמת לא יכולים להתגבר על זה. אבל ברגע שאדם מתבטל אל הצדיק, ובפרט הנסיעה בראש השנה, צריך לדעת שאנחנו מגיעים לציון, להגיד לרבנו, רבנו, תראה, אתה יודע, אני לא צריך לספר לך מי אני ומה אני ומה עברתי בחיים שלי, אני יודע שאתה יודע את זה, כי רבנו אמר, הקדוש ברוך הוא והצדיק ואתה יודעים איפה אתה בדיוק. אז האדם צריך לבוא בציון, בראש השנה של רבנו, להגיד לרבנו, רבנו, אני יודע שאתה יודע איפה שאני נמצא, אתה רוצה אני אספר לך את הכל, אבל אני יודע שאתה גם יודע את זה, טוב להוציא את זה בפה, אבל צריך לדעת שהצדיק יודע איפה אנחנו נמצאים.
ולהגיד, אבל להגיד לרבנו, שבוע שעבר דיברנו על זה שמותר לדבר עם הצדיק בציון, להגיד לרבנו, אתה אמרת שאתה יכול לעשות אותי כמוך ממש. לתפוס את הדיבור של רבנו, להתעקש איתו על זה. לא אנחנו, אנחנו לא חייבנו את רבנו להגיד את זה. לא אמרנו לרבנו, רבנו, תגיד שאתה יכול לעשות אותנו כמוך ממש. רבנו בא ואמר מעצמו, כתוב בחיי מוהר"ן, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. לבוא לציון של רבנו, להגיד, רבנו, הנסיעה לפה לא קלה, זה לא כל כך פשוט כל הדרכים האלה. אוקראינה זה לא המדינה הכי ידידותית ונעימה להגיע אליה, ואפילו כמעט הפוך לזה, בפרט בראש השנה. להגיד לרבנו, אבל רבנו, אני מוסר את הכל, אני מוסר את הנפש. על הדיבורים שלך, על ההבטחות שלך, ועל מה שאני מאמין שיש לך את הכוח לפעול, עכשיו להגיד לרבנו, אני מחייב אותך לתקן אותי לגמרי. אני מחייב אותך לפעול בזה. לא, זה חוצפת יסגי. לפני הגאולה יש בחינה של חוצפת יסגי. רבי צדוק אומר, גם בקדושה. חוצפת יסגי לא רק בסתרה אחת, גם בקדושה. להגיד לרבנו, רבנו, באתי לפה, תתקן אותי לגמרי. יש דיבור שרבי נתן פעם אמר לרבנו, תקשור אותי לשק שלך, ולא משנה מה תעשה, אל תתיר בשום פנים באופן את הכבלים. מה רבי נתן התכוון? רבי נתן אמר לרבנו, תראה, רבי נתן היה לו שפלות עצומה, הוא היה קדוש וטהור נורא, אבל היה לו שפלות עצומה לרבי נתן. אמר לרבנו, תראה, אתה לא תסייע לי, אני לא יודע לאן אני יכול להגיע. אני יכול להגיע להרבה דברים לא טובים. אז אם רבי נתן דיבר על דקויות שבדקויות, אז ברור השם, אנחנו לא מדברים על דקויות שבדקויות. אנחנו באמת יכולים להגיע לאן, בדור שלנו, ואנחנו כולנו יודעים לאן אדם יכול להגיע. אז אני זוכר שהתקרבתי לברסלב לפני 34, 35 שנה, אז הדיבור תמיד של, שצריך להגיד לרבנו בציון, רבנו תקשור אותי בשק שלך. זה היה הדיבור. אז אמרנו שאפשר, בעקבות התפתחות הטכנולוגיה, אז אפשר גם לשנות את הסגנון הזה. אפשר, לא חובה. אפשר להישאר עם הלשון העתיקת יומין, זה מסורה בברסלב, אבל אפשר גם, מותר גם לשנות את זה. ומי שרוצה להחמיר, יכול להגיד בשתי הלשונות. לפני כמה שנים ביקרתי איזה ידיד שלי, אז הוא היה במעצר בית, אז אחרי שיצאתי, הוא ליווה אותי. אז הוא ליווה אותי עד הפתח של החצר. אמר לי, מפה אני לא יוצא. אמרתי לו, למה? מה, המכונית קרובה, תלוותי עד החצר. אמר לי, פתאום הראה לי צמיד מאוד יפה שיש לו על היד. אתה אומר לי, אתה יודע מה זה הצמיד הזה? אומר, זה צמיד אלקטרוני. אם עכשיו אני עושה פסיעה אחת מחוץ לזה, מחוץ לחצר, שש ניידות שמסתובבות פה קופצות עליי, עוצרות אותי. אמרתי לו, מה, עד כדי כך? הוא אומר, כן, זה מתוכנת שיש להם את זה בזה, בניידות, במשטרה, יש להם, כל, הם יודעים בדיוק איפה אני נמצא, רגע שהם רואים שאני יוצא מחוץ לתחום, הם יד זה, באים לעצור אותי. אמרתי לו, תשמע, חידשת לי חידוש נפלא מאוד בעניין של רבנו. אמר לי, מה זה קשור לרבנו? אמרתי לו, עכשיו, אני אגיד לרבנו, אמרתי לו, בעוד זה היה לפני 10 שנים בערך, אמרתי לו, אני מגיע לרבנו בראש השנה, אני אומר לרבנו, רבנו, תשים לי צמידים אלקטרונים, על הידיים, על הלשון, על העיניים, על הרגליים. אתה רואה שאיזה איבר הולך לעשות איזה שטות, תקפיץ עליי את כל הידות של המלאכים. אל תיתן לי לעשות שום דבר, תקפיץ עליי. צריך להגיד לרבנו, רבנו, למרות שהצדיק יודע, כתוב בגמרא, הצדיקים יודעים במצב החיים. אבל אפשר גם בכל אופן, אם במקרה העניין של צמיד אלקטרוני לא הגיע אליו, אז להגיד לו, רבנו, תשמע, יש עכשיו צמיד אלקטרוני. אנחנו מבקשים ממך, תתחיל לעבוד איתנו בשיטה הזאת. אתה רואה את הידיים האלה, את הרגליים, אם אתה רואה שהם הולכים לעשות איזה שטות, מיד תקפיץ שש מרכבות של מלאכים עלינו. מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, לפניי אוריאל, מאחוריי רפאל, תקפיץ את כל המלאכים, עם כל המרכבות. אז צריך לדעת שזה, זה התפילות האלה, הדיבורים האלה, זה עושה שמחה גדולה מאוד בשמיים. כי בעצם אנחנו מבטאים, רבנו אמר, לעשות מהתורות תפילות, בדורות שלנו, אפילו מהתורות של המשטרה לעשות תפילות. אפילו בפטנטים של החוק לעשות מזה תפילות, זה תיקון כל העולמות. אז הצדיק, באמת הצדיק מתעבר בנו, הוא מאיר בנו, הוא מאיר בנו אור, ואז האדם מקבל כוחות, האדם מקבל כוחות מעל הטבע, מעל המציאות שלו. צריך לדעת שזה אחד מסודות הגאולה. אחד מסודות הגאולה זה, אדם צריך, כל אחד מאיתנו, צריך לעשות כל מה שביכולתו במלחמה, במלחמה כנגד היצר הרע. אנחנו לא פטורים, אנחנו צריכים לעשות כל מה שביכולתנו. אבל בהכרח יש דברים שאנחנו לא יכולים. בהכרח יש דברים שאנחנו לא יכולים. זה חלק מעניין הגאולה שיהיה יצרה יותר חזק מהאדם.
אז אם כך, מה, אז מה נעשה? היצר הרע שיותר חזק, היצר הרע שיותר חזק מאיתנו, כל עניינו להביא אותנו לאמונה ולביטול לקדוש ברוך הוא ולצדיק ולהאמין. אני לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול, אבל אתה יכול. שלח את הצדיק שיתקן אותי. ואז זה פועל שיש לנו בבחינה, זה נקרא סוד העיבור. רבנו אומר בתורה י' ג' וגם בתורה נוטט, בכמה תורות רבנו אומר, הנשמה של הצדיק מהירה באדם. פתאום האדם מקבל כוחות אחרים לגמרי. ולמעשה בדור שלנו אנחנו רואים את זה הרבה. אם אנחנו נתבונן, אנחנו נשים, כמעט לא שייך. זה, אם לא היה פה איזה סייעתא דשמיא מעל הטבע, כמעט לא שייך שיהיה היום בדור שלנו יהודי שבכלל אכפת לו מאיזשהו דבר שבקדושה. מרוב הקליפה, הסיטרא אחרא, שמתעצמת בעולם, אנחנו לא שמים לב, אז הכל ניסים. זה שיש לנו כיפה על הראש, זה בגדר של ניסים. יש מישהו אמר לי, יש איזה 2.5 מיליארד אתרים באינטרנט, וחצי מהם, בערך חצי מהם זה אתרים של טומאה גמורה, היום גם, פעם זה היה רק במחשבים, אז עכשיו זה לקיים, הוא בלכתך בדרך, לא רק בשבתך בביתך, אז קופץ עלינו מכל הפינות, מכל פינה קופץ איזו אפליקציה, איזה חידוש, והמוחות של הסיטרא אחרא עובדים יומם ולילה, ממש במסירות נפש עצומה. החברות האלה, הם יומם ולילה עובדים איך לשכלל את מהלכי הסיטרא אחרא. כל זה צריך לדעת, כל ההמצאות, הכל זה רק בשבילנו. זה לא שזה, אין לזה שום תכלית אחרת בבריאה. זה רק להעמיד אותנו בניסיונות ובהתמודדויות. והפלא הגדול, שבדור כזה, בהתגברות והתעצמות כזאת, של היצר הרע, אנחנו רואים ממש, ונהפוך הוא. עוד יותר בעלי תשובה, עוד יותר התחזקות, עוד יותר התקרבות לצדיק. זה נקרא מידה טובה מרובה. הצדיק מגלה לנו, על ידי האור, סוד העיבור, הצדיק מגלה לנו את הבחינה, ויש אתרים, כמה אתרים יש? הצדיק אומר, כמה אתרים יש? 2.5 מיליארד? אני אראה לך 2.5 מיליארד אתרים שמקיימים לת אתר פנוי מיני. איפה שאדם יהיה, הוא יראה את הקדוש ברוך הוא. המאיר בנו כזה אור להתחבר. אז זה צריך, זה היסוד הראשון בראש השנה, וכל הנסיעה בראש השנה זה להגיד לרבנו, רבנו תתעבר בי. רבנו אל תעזוב אותי בשום פנים באופן. מותר להגיד לרבנו, מי שמרגיש ככה, לא חובה, אבל מותר להגיד לרבנו, אל תסמוך עליי שאני הולך להיות צדיק. אני לא יודע, אני חוזר לארץ, אני לא יודע מה אני הולך לעשות. אני יודע מה יקרה אחרי סוכות. בדרך כלל עד סוכות יש עוד אור של יום כיפורים, סוכות, זה אורות גדולים, אורות רוחניים, אבל ימיים אחרי סוכות והוא אחרי מחפר רבון, איפה אדם יכול למצוא את עצמו. זה פיתוי הכי קטן, ואדם יכול פתאום למצוא את עצמו בהודו או בצד השני של כדור הארץ בכלל. או פיזי או בנפשי. היום לא צריך לנסוע דווקא להודו, יש כבר אפליקציות שנסיעה להודו, אפשר בבית, אפשר להיות בהודו. זה כל הדמיונות של העולם הזה הכי מזומנים. אז להגיד לרבנו, רבנו, מותר להגיד את זה לרבנו, אל תסמוך עליי. אני באתי אליך, עכשיו אני אומר לך, אתה רואה שאני הולך לעשות שטויות, תקפיץ את כל המלאכות, כל המלאכים. לא אכפת לי, תשלח אליי את גבריאל, את מיכאל, את אוריאל, את רפאל. ואם אתה יודע שמספיק פחות, תשלח אליי פחות, העיקר תשמור. וזה מועיל מאוד. הדברים האלה מאוד מאוד מועילים. עצם הידיעה, עצם ההבנה שאנחנו לא יכולים בכוחות עצמנו, אנחנו צריכים שיסייעו לנו, זה עצמו חלק מתיקון הגאולה. להבין שאנחנו צריכים סיוע. כי יש יסוד של ביטול. יסוד של ביטול זה ההבנה וההכרה שאדם אומר, אני לא יכול בכוחות עצמי, אני צריך שיעזרו לי. אני צריך שיעזרו לי. כתוב בגמרא, בגמרא במסכת סנהדרין, שאל רבי יצחק את רבי נחמן, רבי יצחק שאל את רבי נחמן, הוא אמר לו, ראית את ברנפלי? ברנפלי, התרגום זה בין הנפילות. שאל אותו, זה רב נחמן שאל את רבי יצחק. כך זה, רב נחמן שאל את רבי יצחק, ראית את ברנפלי? שאל אותו, אמר לו, רבי יצחק, מי זה ברנפלי? מה אתה שואל אותי, מי זה? הוא חשב שמדובר באיזה עבריין, איזה פושע, או לפחות איזה יהודי, אפילו לא פושע, אבל שם מרחם עליו, ברנפלי, אתה מכנה אותו בין הנפילות. מה זה בין אתה מכנה אותו? כל יום הוא נופל. מה זה ברנפלי? אדם שמצמידים לו את הכינוי ברנפלי, זה לא כינוי, זה לא פשוט. זאת אומרת, יש פה מישהו שעובר הרבה נפילות. אז אמר לו, אז רבי יצחק לא הבין, שאל את רב נחמן, מי זה ברנפלי? אמר לו, משיח. אמר לו, משיח, אתה קורא לו ברנפלי?
אז אמר לו, כן, הלא כתיב, והיום הוא הקים את סוכת דוד הנופלת. הנה, אתה רואה, סוכת דוד היא נופלת, לכן קראתי לו בר נפלי. ככה לשון בגמרא. מה עומק הדברים? עומק הדברים זה סוד, זה סוד גדול מאוד שקשור לגאולה. שלפני ביאת משיח צדקנו, נצטרך לעבור הרבה הרבה נפילות רוחניות, ירידות רוחניות. לא מבחירה, אנחנו לא בוחרים בזה. וגם לא צריך לבחור את זה. מי שאומר לי, אני נפילה, נפילה. אתה צריך לבחור נפילה? מה זה מזומן כל יום? 50 נפילות זה טוב ביום. במידות, במחשבה, בראייה, וכן הלאה. אז יש כזה בחינה, זה כתוב בזוהר הקדוש, שיש בחינה לעבור בר נפלי, והבחינה של בר נפלי זה שיש כוחות, כוחות רוחניים שנלחמים איתנו שאנחנו לא יכולים, אז למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? מדוע, מה התכלית של כל זה? כדי לבוא מתוך זה, מתוך המקום הזה, מתוך המציאות הזאת, לבוא להכרה, אני לא יכול לבד. אני צריך סייעתא דשמיא, אני צריך שהקדוש ברוך הוא יעזור לי, שהצדיק יעזור לי, להגיד לקדוש ברוך הוא, תשלח את הצדיק שיעזור לי, תבר בי, יאיר בי. זה נקודה של תיקון מאוד עמוקה. הנקודה הזאת היא מדוע, כי זה מביא את, זה מוליד את הענווה בנפש. זה מביא את הנקודה של הביטול הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו צריכים לעבור את כל מה שאנחנו עוברים עכשיו. כל הבחינה של סוכת דוד הנופל. אבל משם, אם האדם מתחזק, מתחבר עם הנקודה הנכונה, והנקודה הנכונה, אני לא יכול לבד, אבל אתה יכול, עזור לי, ואתה עוזר לי, ואני מעמיד באמונה שלמה שאתה עוזר לי. ומכל נפילה, הפוך, לקבל עוד יותר הבנה פנימית, שבלי סייעתא דשמיא אני לא יכול. זה אחד הנקודות הכי חזקות של ראש השנה של רבנו. זה לקבל את הנקודה הזאת, ולדעת, להאמין, וצריך להתבוננות, להאמין שאם רבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, רבנו יכול לעשות את זה. להאמין את זה במפורש, שכל אחד מאיתנו יכול להיות במדרגה של רבנו ממש. יש מחלוקת עם רבנו ממש. מה הכוונה? מה הפירוש הדבר? קשה לפרש את זה שרבנו התכוון שבדור שלנו, אחד כמוני, ככה כל אדם אומר על עצמו, יהיה כזה קדוש וטהור ופרוש מכל מציאות העולם הזה, כמו שרבנו היה. רבנו אמר אפילו ריח שבריח של עולם הזה כבר לא היה לו. רבנו אמר את זה. אז קשה להאמין לנו, קשה לנו להאמין בעצמנו שזה יכול להיות. אז לכן פירשו את דברי רבנו, שמה רבנו התכוון כמוני ממש? כמו שאני הגעתי לשלמות שלי, ככה כל אחד יגיע לשלמות שלו. זה, אנחנו פרשים את זה, בגלל שאנחנו מבינים, יש בזה טעם. על האדם בדור שלנו שעבר מה שעבר, ועובר מה שעובר, עם 2.5 מיליארד אתרים, אז הוא יכול להיות, כזה קדוש וטהור כמו רבנו? זה מחלוקת. זה מחלוקת הפוסקים. האם, מה רבנו התכוון? אבל אז אמרנו, כשאתה מפרש את זה, ככה התקיים. אנחנו צריכים להגיד לרבנו, רבנו, אני לא מבטר. אני מפרש כמוני ממש, כמוך ממש. כמו שאמרת, כפשוטו. לא שאת השליבות שלך יכול להגיע לשליבות שלי. זה דבר עצום ונורא להגיד לך שיגיע לשלמות שלו. אבל להגיד לרבנו, יש פירוש, גם, שמישהו פירש כמוני ממש, הכוונה כמוך, להיות במדרגה שלך כפשוטו. אני הולך לפי הפירוש הזה. אז צריך לדעת שבשמיים פוסקים לפי איך שאדם פוסק. זה, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה, שיש, גם אם יש מחלוקת, מחלוקת בהלכה, מותר לאדם בבית דין של מעלה ללכת לפי דעה אחת בהלכה. זה חלק מעניין ההלכה. יש אחד מהפוסקים אמר שם, הוא מספר, כתב ספר, זה שוט, עושה איזה תשובות על סדר השוטים. בכמה מהמהדורות, בהקדמה, כותב המהרשד"ם סיפור שהיה לו. אומר יום אחד בסוכות, הוא נרדם בסוכה, תוך כדי לימוד הוא נרדם בסוכה, הוא מספר, הוא חולם חלום, והוא נמצא בבית דין של מעלה. הוא רואה שהוא יושב וצופה, ומביאים מישהו לדון אותו בבית דין של מעלה. ודן אותו היה צדיק, והמרשלם הכיר אותו, זה היה יהודי חי שהכיר אותו ודן אותו. יש כזה דבר שדנים את האדם, ודן אותו. ודנו את האדם הזה על חילול שבת, הוא חילל שבת, בשוגג, הוא חילל שבת. הסתפקו בבית דין של מעלה, האם המעשה הזה נקרא חילול שבת או לא נקרא חילול שבת? הבית דין של מעלה הסתפק בזה. הסתפקו ולא ידעו מה להחליט. אמרו הבית דין של מעלה, הפוסק של הדור נמצא פה, בוא נשאל אותו.
מה הוא אומר? שאלו אותם מה השדם. שאלו אותו, אז המרשדם אומר שיש כל הסוגיה, כך הוא מסביר להם, הוא אומר להם, הסוגיה הזאת, זה כתוב בגמרא, בהלכות, במסכת שבת, ויש שתי פירושים איך לפרש את הסוגיה הזאת, איך לפרש את זה, והרמב״ם מביא שתי הפירושים, ולפי הפירוש הראשון זה נקרא חילול שבת, לפי הפירוש השני זה לא נקרא חילול שבת, והרמב״ם הביא שתי הפירושים, אמר להם המרשדם, אז אפשר לפסוק לפי הפירוש השני של הרמב״ם ולהגיד שזה לא חילול שבת. הסכימו, קיבלו את דעתו. מכאן למדנו שאם יש דעה, אז בשמיים אפשר לטעון את הדעה הזאת, מקבלים את הדעה הזאת. אנחנו אמרנו, אנחנו פוסקים הלכה, אנחנו בוחרים לפסוק שרבנו התכוון כמוהו ממש. לא בשלמות, רק שכל אחד בשלמות שלו, אלא בשלמות של רבנו, להיות בית לרעי עיוור. זה לא שאנחנו רק רוצים את זה ומאמינים שזה יכול להיות. אז להגיד את זה לרבנו, להגיד לרבנו, רבנו, אני הולך לפי השיטה כמוך ממש, לא בשלמות שלי אלא בשלמות שלך, אני רוצה את השלמות שלך, לא לוותר על זה, להיות עקשן בדבר הזה ולא לוותר על זה. רק צריך לדעת שבשמיים אוהבים את ההתעקשויות האלה, זה צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא אוהב את ההתעקשויות האלה. זמרו למנצח, אומרת הגמרא, זמרו למי שמנצחים אותו ושמח. הקדוש ברוך הוא רוצה שננצח אותו בתפילות. אז זה נקודה אחת. כמו שאמרנו, למעשה עומק העניין של התקנה, של היומיים ראש השנה, דין הרפיה, שזה כמו שאומר הרב דסר, זה ההתבטלות לצדיק, תכליתה שעל ידי ההתבטלות לצדיק, הצדיק יביא אותנו למדרגה של העבודה של היום הראשון, והוא יכול להביא אותנו. זה לכן הזוהר אומר שבראש השנה מתאחדים שתי הבתי דין. מה הכוונה מתאחדים שתי הבתי דין? אדם אומר, אני מתבטל לצדיק, ועל ידי ההתבטלות לצדיק, אז אנחנו נגיע לעבודה של היום הראשון. הוא יעזור לנו להגיע למקום הזה של הדין הקשיא, שנוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו הצדיקים. כוונה בתיקון הפנימיות, תיקון פנימיות המידות והתאוות. זה למעשה, אם אנחנו לא מתבטלים לצדיק, ואנחנו סומכים רק על עצמנו, אז האדם לא יכול לעמוד. באמת האדם לא יכול לעמוד בכל הבירורים האלה, וכשאדם לא יכול לעמוד בכל הבירורים האלה, הוא נופל לצמצומים. והיום רואים את זה ממש בחוש מאוד. רבנו אמר, כל העולם יהיו ברסלב. לפני כמה שנים זה היה כזה נראה דבר דמיוני. היום זה כבר דבר מתחיל להיות כמעט פשוט בעולם, הדבר הזה. זה כבר לא עניין של גאוות יחידה. זה לא שעכשיו האדם, העניין של ההשתייכות. פשוט הדעת של רבנו, רואים שהדעת של רבנו מרפא את העולם. אנשים בלי הדעת של רבנו בסכנה נוראית. זה מדוע? כל שנייה אדם יש לו מחשבות אחרות, יש לו עולם אחר. בשמונה, נניח התעורר בתשובה, בשמונה הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי, בתשע הוא רוצה כבר לנסוע לתאילנד, בעשר הוא מחליט לו אני אשאר בארץ, באחד עשרה הוא רוצה להיות מיליונר במנהטן. זה כל שנייה, מרוב הבלבולים שעוברים על האדם, זה כל שנייה אדם יכול לצאת מדעתו מרוב הבלבולים הנפשיים והרוחניים שעוברים בדור שלנו. ורבנו רואים, וזה דבר נפלא מאוד לראות איך שרבנו, עד כמה רבנו יורד ומאיר למצבים שלנו, נותן לנו עצות למקומות ולמצבים שבו אנחנו נמצאים. וכשאדם מתחבר עם הדת של הצדיק, מה נעשה על ידי זה? אנחנו יכולים להמתיק את כל הגבורות שעוברות עלינו. מה זה הגבורות? זה כל העניין של ראש השנה, זה נקרא עבודה של ראש השנה. רבנו אריה הקדוש אומר, זה נקרא מיתוק הגבורות. כל התפילות, כל הסדר, הכוונות של התקיעת שופר והתפילות, זה נקרא מיתוק הגבורות. מה זה מיתוק הגבורות? אנחנו, רבנו אריה כותב את זה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין, הוא רוצה שיהיה מידת הדין, זה עלה ברצונו לברוא את מידת הדין, אבל שיתף את מידת הרחמים בדין, הכוונה, הוא נתן לנו דרך להקל את הגבורות. מה זה להקל את הגבורות? להכניס דעת בתוך הגבורות. אם אין דעת, אדם לא יכול לעמוד בגבורות. הוא רואה כאלה שיגונות, הוא רואה כל העולם מתבלבל עכשיו, בכלל לא יודעים איפה צד ימין, איפה צד שמאל. היום זה היום הכי המיתוק של כל השנה, של כל הדורות היום. היום זה י"ז באלול. זה לא סתם הם עושים בחירות, הם לא יודעים בכלל מה הם עושים. היום, אומר רבנו אריה הקדוש, היום התחילו, כל סוד שבירת הכלים התחיל בי"ז באלול. עכשיו כל הכלים נשברים.
אם הם היו יודעים את הסוד של היום הזה, הם לא היו מעיזים לעשות בחירות ביום הזה. זה היום הכי מסוכן בשנה. כל שבירת הכלים, זה מתחיל היום. עכשיו כנראה ישברו כל הכלים. זה כבר השיגעון, אבל זה רק עד שבת. זה שבוע ימים רק. כל הסיפור הזה שבוע ימים. בקו ד' באלול מתחיל לכל העולם התיקון. אז כנראה שהם הולכים לעבור איזו שבירה, אז נראה מה יהיה עם כל הבחירות. אנחנו כולנו בוחרים. אני אמרתי, הבת שלי שאלה אותי, היום אבא אתה בוחר? אמרתי לה, קודם כל, רוב גדולי ישראל אמרו לבחור, אז אני בוחר. אז זה לגבי מחר. אבל אמרתי לה, אבל אני אגיד לך את האמת, אני כל יום בוחר. היא אמרה לי, מה זאת אומרת, מה, יש כל יום בחירות? אמרתי לה, כן, כל יום הבוחר בשירי זמרה. מה זאת אומרת, אנחנו בוחרים בניגונים. למה? מה זה הסוד של הניגונים? הסוד של הניגונים זה המתקת הגבורות. זה, כל המיתוק של הגבורות זה להכניס ניגונים בתוך הצמצומים. מה הכוונה להכניס ניגונים בתוך הצמצומים? כל מה שקורה בעולם, בכלל ובפרט ובפרטי פרטות, זה הסתרת פנים. זה כל מיני מאורעות ודברים שאדם עובר להסתרת פנים. מה הניסיון בכל זה? הניסיון שלנו זה לא ליפול בדעתנו ולא להתפעל מכל המשברים והגלים שעוברים. דוד המלך שורש התיקון אומר, כל משבריך וגליך עליי עברו. למה דוד המלך אומר את זה? כל משבר, למה דוד כזה צדיק, למה צריך להתקיים בו כל משבריך וגליך עליי עברו? כי דוד זה הנשמה שיכולה להפוך את כל המשברים והגלים רק לניגונים לקדוש ברוך הוא. זה העבודה של דוד המלך כל ה-70 שנה, להפוך את כל זה לניגונים. אז זאת אומרת, המיתוק של הגבורות של ראש השנה, הסוד של המיתוק של ראש זה לכוון, זה גם העניין של הכוונות, וזה רבנו אומרת לחשוב מחשבות טובות, שהכוונה היא שיהיה לנו דעת בכל השנה, כל השנה דעת. מה זה הדעת? מה הכוונה? איזה דעת צריך להיות לנו? וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם הוא האלוקים. מה זאת אומרת השם האלוקים? אלוקים זה הטבע, זה ההנהגה הנגלית, זה משברים. השם זה רחמים. השם הוא האלוקים זה לראות את הרחמים בכל המשברים. ואז לשמוח, להתחבר עם נקודה של אהבה ושמחה וניגון עם כל המשברים שעוברים עלינו. זה הסוד של ראש השנה, זה המיתוק של הגבורות, זה המיתוק של הגבורות, זה נקרא מיתוק הגבורות. כי הרבנו אריה הקדוש אומר, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לבטל את הגבורות ושיהיה רק רחמים ורק חסדים, מי יכול למנוע את זה מהקדוש ברוך הוא? אז זה שזה לא מתבטל עד ביאת משיח צדקנו, אז אנחנו רואים שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא שיהיה את כל הצמצומים האלה, יהיה את כל הגבורות האלה. לכן אומר רבנו ארי, תמתק אותם. מה זה תמתק אותם? תכוון שכל דבר שיקרה לך תראה את הקדוש ברוך הוא, תראה ותראה את החסד של הקדוש ברוך הוא בכל דבר. זה נקרא כל משבריך וגליך עליי עברו. כל הניסיון של האדם זה שהאדם לא רואה את הקדוש ברוך הוא בתוך התמונה. פתאום זה מישהו צייר אותו, אז הוא כל כולו נגד האדם הזה, ולפי מה שהוא עשה לי, זה פשוט, זה לא צריך עכשיו בית דין. יש כזה, יש עניינים שזה פשוט, זה ארבע מיטות בית דין, להכפיל את זה בשלוש, יש סוד, להכפיל את זה בשלוש, זה 12 מיטות בית דין, ועוד אחת שכוללת את כולם, זה כנגד 13 מידות של רחמים. לחסל את הבן אדם הזה, זה 13 מידות של רחמים. התיקון הכללי, יש כאלה שמכבדים, עושים תיקונים כאלה ומכבדים על י"ג מידות של רחמים. הבן אדם נמצא במצב הזה, הוא כל כולו רק הקפדות, כעסים. ברגע שאדם אומר, רגע, אבל אין עוד מלבדו. בסדר, הוא ביזה אותי, הוא צייר אותי. רגע, מה, איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה? וכי הוא יכל לעשות לי משהו אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה? אז זה נקרא למתק את הגבורות. ואיפה הכי קשה למתק את הגבורות? זה המיתוק, המיתוק זה לראות שזה הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם לא רואה, לא מתחבר עם נקודה תמונה, שם הדבר האחר. לכן, במדרש, הניסיון הכי קשה, דוד המלך כל ימי חייו, מה היה הניסיון הכי קשה? הכללות שקילל אותו שימי בן גרה. ברגע שהוא עמד בניסיון הזה ואמר ליואב בן צוריה, השם אמר לו כלל, הוא זכה להיות מלכה משיחה. על הדבר הזה הוא זכה להיות מלך המשיח. אז זה היה הניסיון הכי קשה. שואלים שאלה, דווקא זה היה הניסיון הכי קשה. דוד המלך עבר כל כך הרבה דברים בחייו, כמה סכנות חיים ורדיפות, והיה כחוט השערה כבר ממיטה, שכמעט הרגו אותו. דווקא הכללות של שימי בן גרה,
כל כך היה קשות לדוד המלך, יותר מאבשלום, יותר מהרדיפות של שאול, המלחמות עם הפלישתים והכל. למה דווקא זה היה הכי קשה? שאלה ששואלים את השאלה הזאת. מדוע זה היה הכי קשה? ראיתי תירוץ נפלא, פירוש נפלא מאוד בדבר הזה. דוד המלך ידע שמי בן גרה הוא היה תלמיד חכם עצום. באמת הוא היה אדם מאוד גדול. הוא היה, הרש, הוא היה מגדולי מעבירי התורה בכל הדורות. הוא לא היה אדם פשוט. הוא היה גם רבו של שלמה המלך שמי בן גרה. שמי בן גרה היה אדם מאוד גדול בתורה. דוד המלך, שהוא קילל אותו, דוד המלך אמר, אם אדם כזה גדול בתורה מקלל אותי, יכול להיות שכבר בשמיים מקללים אותי. זה השם אמר לו קלל. השם אמר לו קלל, הוא אמר, כבר מנדים אותי בשמיים. זה הכי קשה. שאדם מאבד את התקווה והוא חושב שגם בשמיים כבר לא רוצים אותו, זה הניסיון הכי קשה בעולם. כי כל עוד יש לי סיונות, אבל האדם יודע, הקדוש ברוך הוא איתי, והקדוש ברוך הוא עושה את זה לטובתי, וזה הכל רק לתיקון, וזה מחסדי הקדוש ברוך הוא, אדם יכול, יהודי יכול להחזיק מעמד בכל. ברגע שהאדם לא רואה את הקדוש ברוך הוא בתמונה, והוא חושב שכבר בשמיים מעשו בו, אין דבר יותר קשה מזה. לכן, מה הוא אמר לו? השם אמר לו כלל. אז בהבנה הראשונה השם אמר לו כלל, הוא נבהל, הוא אמר לו, אני מפחד כבר שבשמיים מקללים אותי. אבל מיד דוד המלך התחבר עם הנקודה ואמר, אבל הקדוש ברוך הוא עושה את הכל לטובתי לחפר לי על כל עוונותיי. ברגע שהתחבר עם הנקודה הזאת, כתוב, יצא בת קול ואמר לו, את הרגל רביעית של המרכבה. זה, הוא הפך גם את זה, גם את הנקודה הזאת, גם את הנקודה הזאת מזמור לדוד. גם את זה לעלות להתחברות ולא לא לפירוד. לכן זה שורש. זה הסוד. המיתוק של הגבורות של ראש השנה זה, הסוד הוא, זה שלקבל אהבה ושמחה, וזה עבודה נוראית, זה היום בדור שלנו. מדוע כל שנייה מרים לאדם חורבן אחר. כל שנייה. זה לרגעים תפקדני, זה ממש כל שנייה בעיה כזאת, בעיה כזאת, בעיה כזאת. האדם כבר אומר, טוב, תן לי רגע לנשום, בין בעיה לבעיה. זה, תן לי רגע איזה מרווח, כבר לא יכול, לא. ימים שלא מספיק לנשום מרוב מה שקורה, והעבודה שלנו זה את זה למתק. מה זה למתק את זה? יש בורא לעולם, הכל לטובה, למה? אבל איך זה יכול להיות? לא יודע. לא מחשבותיי מחשבותיכם. אנחנו לא אמורים לדעת, אנחנו לא יודעים. משה רבנו היה קשה לו, זה תורה וזה שכרה. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק ככה לה במחשבה, תעלה לעולם, תשתוק. הכוונה, אחד הפירושים, תשתוק, תעלה לעולם המחשבה. בעולם המחשבה, רבנו אומר, תקבל תירוצים, אבל אתה חייב לשתוק. ושתיקה זה התחברות עם האמונה, התחברות עם הקדוש ברוך הוא בתוך כל המצב הזה. זה נקרא הסוד של מיתוק הגבורות. לכן, אומר רבנו אריה הקדוש, שבשעה שתוקים בשופר, יורדים הגבורות וממתקים אותם לכל השנה. וצריך לכוון את זה, אשרי העם יודעי תרועה, הזוהר אומר, יודעי תרועה ולא תוקי תרועה, יודעי תרועה ולא שומעי תרועה, דייקה יודעים. מה יודעים? שעכשיו ממתקים את כל הגבורות. לכוון בדעתנו שנזכה לשמוח ולקבל את הכל מה שעובר עלינו, הכל באהבה. זה נקרא סוד המיתוק, זה להפוך את הכל לניגונים. זה עומק הדבר של העבודה של הלווים בבית המקדש. מה זה היה הניגונים של הלווים בבית המקדש? כל הניגונים, הלווים זה הגבורות. כל העניין שהלוויים היו מנגנים בבית המקדש, זה על ידי הניגונים שלהם היו ממתקים את הגבורות לכל עם ישראל כל השנה. כל ניגון של הלוויים, אדם שומע ניגון של הלוויים, היה לעולם כזה טוב, היה מתבטא לגמרי. כשהיה בארץ, היה הביתה, הוא רב, הוא צעק, הוא הקפיד, הוא כעס, הכל לא בסדר, הילדים לא בסדר, האישה לא בסדר, הפרנסה לא בסדר, הוא לא בסדר, הכל לא בסדר. היה הולך לבית המקדש, שומע ניגון של הלווים, חוזר הביתה, אשתו ראה אותו כולו מאיר, שמח, אומר לאשתי, בואי נרקוד, הכל לטובה. אז השגתי בניגון, הלווים מתקו את הגבורות על ידי הניגונים שלהם. זה עומק דברי הגמרא, עומק דברי הגמרא, שמה יקלקלו הלווים בשיר, בגלל שפעם אחת ראו חכמים שכבר אי אפשר כבר ביום אחד למתק את הגבורות. הגבורות ירדו לעולם. בעקבות חורבן בית המקדש ירדו כאלה גבורות לעולם שהלוויים כבר לא יכולים, הלשון בגמרא, הלוויים קלקלו בשיר. מה זה קלקלו בשיר? הכוונה, לא יכולים לתקן
למתק את הגבורות על ידי הניגונים שלהם. זה הכוונה של הגמרא שהלוויים קלקלו בשיר. כוונה שלא יכולים למתק את הגבורות, ולכן צריך להפריד את ראש השנה לשתי עבודות. עבודה אחת זה מה שתלוי באדם, זה הדין הקשיה. עבודה שנייה זה הדין הרפיה, זה ההתבטלות לצדיק. זאת אומרת שאי אפשר למתק את הגבורות בלי ההתבטלות לצדיק. והכוונה היא לקבל את הדעת של הצדיק. לקבל את הדעת של הצדיק זה לקבל את המשקפיים איך להסתכל על העולם. אם אדם מטבעו קוראת איזה בעיה, אפילו אם בפרט, אם זה קרוב אצלו, אצל האדם, אדם לא יש בעיה בבית, במשפחה, ההורים, ילדים, אישה, ברור השם, יש, לא חסר בעיות היום בכל פינה שאנחנו פונים. מה הבעיה הכי גדולה? הבעיה הכי גדולה זה לא הבעיה. הבעיה הכי גדולה זה איך מקבלים את הבעיה, איך מסתכלים על הבעיה. אם אנחנו מתחילים, והיצר הרע יש לו תורות, יש ספר, אני לא יודע אם יצא לכם לראות את זה, מפי מחבר נודע מאוד, קוראים לזה ליקוטי סמך מם. אז זה התורות של הסמך מם, יורדות אלינו, יש בעיה, תדעו לכם, באותו רגע שיש יש איזה בעיה, יורדת תורה לעולם, למוח שלנו, של סמך מם. ומה התורה שלו אומרת? אתה חייב להיות בעצבות, אתה לא רואה שהכל שבור פה, שום דבר לא שווה. אני הכישלון הכי גדול מבריאת העולם, אני הכישלון הכי גדול. והוא מכניס את האדם לחלישויות דעת כאלה, הכל העניין של ההתבטלות לצדיק זה לקבל את הדעת, איך לקבל את הדברים בצורה נכונה. מה זה בצורה נכונה? לא להתפעל בלב, בנפש, מכל מה שקורה. למה לא להתפעל? כל הזמן להתחבר עם הנקודה. הרי יש בורא לעולם, יש בעל הבית לעולם, אין שום דבר שלא נעשה בהנהגתו וברשותו וברצונו, אין שום מציאות. מה, אבל יש איראנים והם רוצים להפציץ אותנו, ויש עוד איזה כל מיני מדומיינים פה במדינה שלנו, אני לא יודע מאיפה הנשמות שלהם הגיעו, לא רוצים מדינה של יהדות. זה לא שרדנו כזה דבר. ואני לא זוכר, יהודי יקום ויכריז בריש גלי שהוא לא מוכן שתהיה מדינה של הלכה. הלכה זה כפירה. אצלו זה הלכה זה כפירה. איזה שם מרחם, איזה נשמה הזאת, מי יודע מאיפה ירדה הדבר הזה. אבל להילחם בצורה כזאת, לזכור, הקדוש ברוך הוא יודע את זה. הקדוש ברוך הוא יודע שיש כזה דבר ויש כאלה בעיות, וגם בכלל, בפרט, בפרטי פרטות. ואז זה העניין של ההתחברות לצדיק, לקבל את המשקפיים האלה. ולמה זה כל כך יסודי? מכיוון שברגע שאדם מחובר עם אמונה, עם שמחה, עם אהבה, כל הנקודה, הוא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, הוא יקבל את כל הכוחות, את כל הכלים. כל יהודי יכול להיות הצדיק הכי גדול. למה אנחנו לא צדיקים הכי גדולים? אין לנו כוחות בנפש. וכל העצבות, הדיכאונות, כל החלישויות הדעת, הן מחלישות אותנו, הן מחלישות את דעתנו. אדם פתאום אין לו חשק ללמוד, אין לו חשק להתפלל מהדיכאונות שלו. אז ההתחברות עם הצדיק, זה נקרא היום השני, שזה מהזוהר אומר, זה הדין הרפיה, וזה ההתחברות עם הצדיק, זה מיתוק הגבורות של הלוויים, זה הניגונים של הלוויים. זה מה שפעלו הניגונים של הלוויים בבית המקדש, למתק את הגבורות בתוכנו. היום כבר אי אפשר לעשות את זה, לכן חייבים את הנקודה של היום השני, זה ההתחברות עם הצדיק. זה למעשה הטעם של הגמרא והטעם של הזוהר, זה אותו טעם. פה רבנו אומר דבר נפלא, בתורה י' ג' רבנו אומר דבר נפלא. ואומר כל אלו הבני אדם, הבאים לחכם הדור, הכוונה לצדיק האמת. כל אחד ואחד יש לו איזו רצון, כי אנחנו באים עם רצונות. שורש הנפש זה ידוע, זה כתוב בכל הספרים הקדושים, בחז"ל, ראשונים, אחרונים, ששורש הנפש זה הרצון, מה האדם רוצה. אז אומר רבנו, באים לצדיק, כל אחד בא עם איזה רצון. והצדיק לוקח כל הרצונות ועולה עמהם, ואחר כך ויורד עוז מפתחה. בזה כמה שכתוב, והחיות רצו ושוב, רצו זה עליית הנשמות, ושוב זה חזרת הנפשות, עם התגלות התורה. וזה מה שכתוב בתיקוני הזוהר, רצו דן אוריאל, ושוב דן מתת, שר הפנים. ורבנו אומר ככה, והבחינה הזאת
שאדם מגיע לצדיק, הצדיק מעלה אותו עם הרצונות שלו, וזה נקרא, הבן אומר, לוקח נפשות חכם ויורד עוז מבטחו, הנשמות יורדות עם תורה. נסביר קצת את הדברים, כי זה עמוק עמוק מאוד מה שרבנו אומר פה, והמנתן כותב, אשרנו ששמענו כזאת תורה, מה שרבנו אומר פה, כי זה, ברבנו בעצמו אומר פה, זה סוד הגאולה, הנקודה הזאת. רבנו אומר, כל נשמה של אדם יהודי ידוע, קצת נפרש את זה טיפה לעומק של הדברים, ידוע שכל נשמה של אדם יהודי יש לה שורש מאוד גבוה. אורחיים הקדוש אומר, זה כמו ענף שמחובר למעלה למעלה, באצילות ולמעלה מאצילות, ויורד, הענף יורד עד אלינו, עד אלינו. מה שאנחנו מקבלים, הערה מהנשמה האלוקית, זה ניצוצות למעשה ממקום מאוד מאוד גבוה. העבודה שלנו זה להתחבר עם המקום הגבוה הזה. אבל הנפש הבהמית, הרצונות של העולם הזה, התאוות, היא מונעת מאיתנו להתחבר. לכן זה מלחמה כל כך גדולה. אם אנחנו מקבלים ניצוץ מהשורש של הנשמה, זה עצמו יכול חודש ימים לעשות אותנו הצדיקים הכי גדולים. חצות כל יום, לימוד תורה, תפילות, התבודדות, מקווה, הכל. אנחנו צריכים פעם בחודש לקבל ניצוץ. ניצוץ אחד מהשורש הופך אותנו לצדיקים הכי גדולים. הבעיה שכל כל העניין של היצר הרע זה הנפש הבהמית, היא מונעת אותנו מלהגיע להתחבר עם השורש שלנו. ופה רבן אומר תורה נוראה מאוד, זה תורה י' ג' חלק ראשון. רבן אומר שיש צדיקים כאלה שאם אנחנו באים אליהם, רבן אומר בלשון הזאת, והצדיק עולה עם הנפשות בבחינת עיר גיבורים עלה חכם, ועל ידי זה ויורד עוז מבטחה. שבגיעים לצדיק, רבן אומר, והרבי נתן, הפרפרות לחוכמה, הביאור הליקוטים, הם כותבים שעיקר התורה הזאת זה נאמר על ראש השנה. למרות שזה כל השנה יכול להיות, אבל בעיקר זה נאמר על ראש השנה. כשמגיעים לצדיק, הצדיק מעלה את הנשמות. מעלה אותנו לבחינת עיר גיבורים עלה חכם. מה הכוונה מעלה את הנשמות? מחבר את הנשמה של כל אחד מאיתנו באיזושהי בחינה עם השורש שלה. עם השורש למעלה למעלה הוא מחבר אותה. לאחר מכן אנחנו יורדים, כי כל החיבור הזה הוא לא יכול להיות תמידי, אלא יורדים מהחיבור הזה, וזה ויורד עוז מבטחה. אומר רבנו, ועל ידי זה מתגלה לאדם תורה חדשה. התורה, כל ההשגות שאדם מקבל אחרי שהוא היה אצל הצדיק, במשך כל השנה זה הולך ומתגלה. זה כמו זרעים שזורים אותם בראש השנה, וכל השנה, כל הדעת שאדם מקבל, זה הכל מהזרעים שצומחים וגדלים מהראש השנה. זה מבחינת, כי הנשמה שלנו, הנשמה של האדם עולה בראש השנה, זה נקרא עיר גיבורים עלה חכם, היא עולה למקום רוחני מאוד גבוה, מקבלת הערה מהשורש שלה. כל זה לא נודע לנו, אנחנו לא יודעים את זה. מה שקורה אנחנו לא יודעים, מה אנחנו יודעים? צפוף בתפילות, והאוכל לא כל כך טוב בשיינר, ובמיטות, המיטות לא נוחות, אז אנחנו פה נמצאים. אנחנו נמצאים עם הגוף, עם הקפה וכן הלאה, איך החתיכת אוף הייתה, אם הייתה מבושלת טוב בשיינר, לא הייתה מבושלת טוב בשיינר, שם אנחנו נמצאים. בזמן הזה הרבה אומרים, תתעסקו עם זה, לא אכפת לי. אני לא צריך, אני רק צריך שתבואו פעם, פעמיים ביום, תגידו תיקון הכללי, זה הכל. עצם העובדה שבאתם זה כבר מספיק. תשמעו, שופר, תגידו תיקון הכללי ותאכלו טוב. אז ברגע שאדם הגיע לצדיק ועשה התקשרות וכן הלאה, אז אומר רבנו, הצדיק לוקח את הנשמה שלנו, מעלה את הנשמה שלנו למקום מאוד מאוד גבוה, לאחר מכן, ויורד עוז מבטחה, אומר רבנו, על ידי זה האדם מקבל עכשיו ניצוצות של דעת שהוא יעבוד איתם כל השנה. כל השנה עכשיו אנחנו נקבל דעת. וזה מחבר אותנו עם שורש הנשמה שלנו. לכן שואלים למה כל שנה צריך להתחבר עם הצדיק, לנסוע לצדיק, מכיוון שכל שנה זה עוד עליות, זה אין ספור אפשר, אין ספור בחינות יש בדבר הזה, וזה הולך ומתגלה לאדם. ואז רבנו אומר פה שהצדיק מעלה את האדם עם כל הרצונות. בהמשך רבנו אומר בין הרצונות הטובים בין הרצונות הלא טובים. גם רבנו אומר את זה על הלשון, אריתי בשרים, אריתי מורי עם פסמי. אז רבנו מסביר מה זה אריתי מורי עם פסמי, שהצדיק לוקח, צדיק אומר את זה, אריתי מורי עם פסמי, צדיק אומר, לקחתי גם את המור וגם את הבוסם. אז רבנו דורש את זה כך, בוסם זה הרצונות הטובים, אריתי מורי זה הרצונות המרים,
מה זה הרצונות המרים? אדם רוצה שיהיה לו מיליון דולר בעובר ובשב, חוץ מהנכסים מקרקעין, רוצה להיות איש נדלן במנהטן, או רוצה להיות באיזה שיגעון אחר, תאוות של העולם הזה, זה מורי, זה הרצונות הלא טובים. אבל אדם בא עם גאווה, עם תאווה, עם שיגעונות, כל אחד בא. פה אומר רבנו חידוש נורא מאוד, כל המפרשים עומדים על הנקודה הזאת. אנחנו היינו מבינים, אדם בא לרבנו, אז הצדיק מעלה אותנו מכוח הרצונות שלנו. אז היינו אומרים בפשטות, עם איזה רצונות הוא מעלה אותנו? עם הרצונות הטובים הוא מעלה אותנו. אומר רבנו, לא. הצדיק מעלה אותנו עם הרצונות הטובים, גם את הרצונות הלא טובים הוא מעלה אותנו. אז כולם שואלים, מה זאת אומרת? אדם בא לרבנו עם איזה שיגעון, יש לו שיגעון, הוא רוצה להיות ראש ממשלה, רוצה להיות מיליונר, רוצה את התאוות של העולם הזה, זה רצונות. גם את הרצונות האלה, הצדיק משתמש כדי להעלות אותנו בבחינת עיר גיבורים על החכם. לכאורה זה קושייה. המלא, הרצונות הטובים אנחנו מבינים. מה עושים פה הרצונות הלא טובים? אומר רבי אורי הליקוטים דבר נפלא מאוד, תירוץ נפלא מאוד על הדבר הזה. יהודי שרוצה דבר לא טוב, הרי בפנימיות יש, ברצון הזה יש רצון שבתוך הרצון. זה נקרא רעבה דרעבין. בפנימיות הנשמה של האדם, כל יהודי רוצה רק את הקדוש ברוך הוא. רק מה? בעולם הזה הוא התבלבל. נראה לו שהניצוץ קדושה נמצא בנפל, באיזה מסיבת טבע. אז כל מיני שיגונות עוברים, כל מיני בלבולים. אומר, אבל שבאים לצדיק האמת, הוא יכול לקלף את כל הקליפה החיצונית, את כל הבחינה של הרצון, מה שזה נראה שהוא רוצה עכשיו הצלחות עולם הזה, ולגלות בתוך האדם, גם מה שאתה רוצה את העולם הזה, אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא. לכן הוא מעלה אותנו, הריתי מורי עם פסמי, עם הרצונות הטובים ועם הרצונות הלא טובים. מכאן אנחנו רואים שלא לפחד לשום יהודי להגיד, תגיע לרבנו. אבל הבן אדם אומר, תשמע, אני הכי גרוע בעולם. אדרבה, רבנו שמח. הוא יגלה בהכי לא טוב שלך את הרצון האלוקי שיש בהכי לא טוב שלך. יהודי, אחרי הכל זה חלק אלו קמים. אז הצדיק מעלה את כל הנשמות בבחינה הזאת. כן, אדם זוכר, הצדיק מקנה לאדם דעת אחרת לגמרי. זה דעת של בכלל לא מטבעו של האדם, היא מצד שורש נשמתו של האדם, כי הוא מגלה לאדם מה שנמצא בשורש הנשמה שלו. אבל אי אפשר היה להגיע לכזה בירור של דעת, אלוהים פנימיים בתוכו, אם לא בבחינת עיר גיבורים הלך חכם ויורד עוז מבטחה. זה סוד נורא מאוד, רבי נתן אומר, זה סוד נורא מאוד. כל הנשמות, כל מי שמגיע לצדיק, הצדיק מעלה אותו, בבחינה הזאת. אבל גם צריך לדעת פה, וגם אם אדם מאיזושהי סיבה, אנוס מלהגיע, עצם ההתקשרות גם מתקיים. והרבה שנים אנחנו אומרים, אדם לא יכול לנסוע מאיזושהי סיבה, אנוס מלנסיעה, איך שלפני כניסת ראש השנה יגיד, אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, עם הקיבוץ באומן, עם כל התיקונים של אומן. וזה מועיל הדבר הזה. זה מועיל. רבנו יכול לפעול באין ספור בחינות. הלכה למעשה, צריך לעשות את כל ההשתדלות להגיע. אבל קרה שמכל מיני סיבות, אדם לא יכול להגיע, הוא יכול להרוויח את התיקון הזה. עיר גיבורים הלך חכם ויורד עוז מבטחה. שאדם מתקשר, יאמין שבאמת יש כאלה תיקונים, שרבנו גילה את התורה הזאת, להאמין שרבנו יכול לפעול את התיקונים האלה, ואז הוא מתקשר עם התיקון הזה. ואז יש את הבחינה, והחיות רצו ושוב, כתוב בספר יחזקאל, כמראה הבזק. אז כתוב בתיקוני הזוהר, רצו זה העניין של העלייה, ושוב זה העניין של הירידה, והתורה שמתגלית לאדם זה איך להיות עם הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, בין בעלייה ובין בירידה, בין ברצו ובין בשוב, שזה החוכמה הכי גדולה. כי בדרך כלל אדם יכול להיות עם הקדוש ברוך הוא בזמן העלייה, בזמן הירידה הוא לא יודע איך להיות עם הקדוש ברוך הוא. אם אני בירידה, סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי, ואז הוא הולך לשיגונות, אדרבה, הוא יורד עוד יותר. לא, הקדוש ברוך הוא אומר לה, הצדיק מגלה לנו איך להיות עם הקדוש ברוך הוא, הן ברצו, הן בשוב, הן בעלייה, הן בירידה. בירידה זה התורה של כמעט הדור שלנו, זה לא להתייאש, לא להתפעל, לגלות רצונות טובים. ואז האדם, ברגע שאדם יכול להיות עם הקדוש ברוך הוא, בין ברצו ובין בשוב, אומר רבנו בתורה ו', זה עיקר הדרך של התשובה, זה עיקר הדרך של התיקון. נגיד לסיום, רק את הנקודה הזאת, כתוב בזוהר הקדוש, כתוב, היות רצו ושוב כמראה הבזק, רצו זה העניין של העלייה, אז הרבנו מביא את זה, את הלשון, דן אוריאל. הרצו דן אוריאל, ושוב דם התת, בשם מלא, התת. אז כתוב בתיקוני הזוהר, רצו זה גימטריה נוריאל.
עכשיו אומר, הזוהר לא סתם אומר רצו דן אוריאל, הכוונה שגם בגימטריה המילה רצו זה 296 זה נוריאל, זה 297 אז זה נוריאל, ושוב זה מתת, זה 314. אז החיות רצו ושוב זה בין בעלייה בין מרידה, איך? כמראה הבזק. המילה מראה הבזק, מה זה אומר? זה כולל גם את הרצו וגם את השוב. זה מה שיחזקאל הנביא ראה, הוא ראה את המלאכים, חיות, באופני הקודש, בבחינת תנועה לעלייה ולירידה, ואז הוא השיג מה שהוא השיג. אז על זה אומר הזוהר הקדוש, רצו זה נוריאל, ושוב זה מתת, מבחינת המלאכים. אז כל, מה שכולל את הכל ביחד זה מראה הבזק, זה מה שכתוב בפסוק. זה מראה הבזק, מראה הבזק זה גימטריה בדיוק רבי נחמן. זה כולל גם את הרצו וגם את השוב. זה הבחינה של מראה הבזק, זה 360, מראה הבזק, זה לא כתוב בתיקוני הזוהר, זה כבר כתוב בהגאות של ברסלב על תיקוני הזוהר, זה מראה הבזק, זה רבי נחמן. אז זה העניין, זה העניין של הנסיעה שלנו, זה לקבל, להיות בבחינת עיר גיבורים הלך חכם, עיר גיבורים הלך חכם, לדעת שרבנו מעלה את הנשמה שלנו למקום מאוד גבוה, כדי לקבל תוספת נפלא ונורא מאוד מבחינת השורש של הנשמה, ועל ידי זה, על ידי זה הנשמה יורדת למטה, אז היא יכולה להחזיק מעמד. זה, והיורד עוז מבטחו, יורדת תורה איך לעבור את השיגונות של תשע"ט ותשפ. זה, עכשיו, זה צריך, איך שמתקרבת הגאולה, אז צריך לדעת, העולם הולך ומשתגע. זה שיגונות, זה יורדים שיגונות בעולם. אז אבל מרגע שזוכרים לקבל את הדעת של רבנו, אז זוכרים לראות, בסדר, אז העולם משתגע. לעשות של החלום, שכולם יאכלו חיטה, כולם יהיו משוגעים. אז רבנו אמר, העיקר שתדע שהעולם עכשיו משתגע, גם אם אתה משתגע, תדע שעשית בתוך השיגעון, וזה התיקון. זה עצמו התיקון, העיקר זה הדעת, לקבל את הדעת, את הדעת לאיך לעבור את כל זה, לעבור את כל הבחינה הזאת. יהי רצון שנזכה לזה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.